wake up. Today's gonna be a good day. בוקר טוב. פליז שהם לא דופקים מבט מוזר של וואדאביפ. לא נורא, לא משנה מה לאנשים עוברים, אימא לביי. 10 שנים ביוטיוב ואני עדיין מתביישת להחזיק מצלמה בציבור. מרנין חושים, אני מחכה שכולם יעברו. אוקיי, השטח נקי. אז זאת החצובה שלי, פח זבל. מקסים! אוי, מסך כאן, בגלל הזבל. איך לא הרחתי את זה מקודם? אופה, זה נראה כמו מקום מושלם. גן שעשועים! אני לא אצליח להיכנס לדבר הזה. אולי אני אשב כאן. לא, זה רטוב. כבר חורף, שכחתי. מעניין אותי אם מי שגר כאן בבניינים שומעים אותי. כי החלונות של כולם פתוחים. מעניין אם הם מסתכלים דרך החלון והם כזה, מה היא עושה זאתי? וואי, אני יותר מדי חושבת על זה. כאילו, אני צריכה להתחיל לשים ביפ, אבל קשה לי. לא יודעת למה. אני עד היום מתביישת. וזה מצחיק, כי כולי קרינג' מהלך, כן? אני עושה מלא פדיחות, ואני חסרת טקט, אבל אני לא מבינה את עצמי לפעמים. זה ה-OOTD שלי להיום. אני חיה. החלקתי. מיצי קטנטונת. יא, אומייגוד, היא מתקרבת אליי, בדרך כלל הם בורחים ממני. בעצם לא. לא, אני יושבת על הרצפה באמצע הרחוב. כן, לא אכפת לי. אוקיי. היא הלכה לשבת שם, הרחק ממני. בדד, אלך. אופה, היא באה אליי. בואי אליי, תני כיף. לא, לא משנה, אני סתם תולה ציפיות. A few moments later. חברים, אם אהבתם את הבלוגים של מיכל, תירשמו לערוץ, תלחצו על הפעמון, וחבר'ה, אם הגעתם עד לכאן, מה אכפת לכם? תעשו תגובה, תראו, ומה תגיבו? סלט! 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 יו, טוב, זה הגברי, אני הולך, ביי. תודה, אוי, סליחה, הוראה את הקרין שלנו. תודה, ימי. אוקיי, הזמנתי... כל הפטריות מהרגליים של מיכל, זה וואו, זה וואו. פיצות פטריות, ואתה הזמנת פיצה טבעונית. פיצה טבעונית עם אננס. עם אננס! זה באמת שילוב נדיר, ואגב, שתדע שיש תחרות. כאילו, יש אנשים ששונאים את זה, ויש אנשים שלא... אני לא סומך על אנשים שלא אוכלים פיצה עם אננס. אני מצטער, זה הכי טעים בעולם. אם אתם אוהבים פיצה עם אננס, תגיבו לב צהוב, ואם אתם לא אוהבים פיצה עם אננס, תגיבו לב... שחור, כמו שלי. יש לי הרגשה, אגב, שהרוב יגיבו שהם לא אוהבים את האננס על פיצה. הרוב טועה. מיוש, איזה סטייל! פיג'מה. כנראה שמלא זמן לא הייתי כאן, למרות שהיא גדלה ממש מהר. כן, היא גדלה מהר. כן, היא מלא. שנה. אם אתם זוכרים שהיא הייתה כזאת פיצית לוס, ועכשיו היא ענקית! היא הייתה 3 קילו, עכשיו היא 17. אני זוכרת שהיא הייתה כאילו מיני. וואי, צריך כאילו להראות מהוולוג הראשון שהיא הופיעה? מקשקשת בזנב. אל צלמי אותי, הנה, היא לא רוצה שנצלם אותה. היא מתביישת מהמצלמה. יו, זה הכי מצחיק שצלם. כן, היא מלא. פיצי קטנה, מי מתוקה. לוס לוס, יו, מתנערת לה. היא בת חצי שנה. קטנטונת. היא בסוף תעקוף את הגובה שלי. איזה ילדה טובה. אופה, אופה, לא לברוח, לא, לא, כביש, כביש. ביי לוס, אני גונבת לך את לוס. ביי לוס. לוס, את לא מתגעגעת לאימא שלך? אבל תגידי לה, לשבת היא תשב. שבי. כן, כל הכבוד. מצלמה, איך את אוהבת? הם מתאהבים. וואי, הם מתנשקים. או שלא. נראה לי שהכלבה הזאת לא אוהבת אותה. זאת חברות אמת, חברים. מריחה לה את התחת. יו, זה כזה רומנטי. 2 hours later. שלום! איזה יפות! יש לנו כאן את כל החטיפים ואתן מוכנות? כן! מתרגשות? תגידו מזל טוב למורי שיש לה יום הולדת 8. מורי! אין עליהן בעולם. זהו, תגיד טוב! אנחנו פה חוגגים ליום הולדת לחברה שלנו, מורי! תגיד את מורי! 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 מיכל נראית גבוהה בסרטונים, אבל היא נמוכה. אנחנו חוגגים על הגופה של מיכל! עושים לי תסרוקות! צד אחד צמא, צד אחד מסרקת אותי. אני אוהבת שנוגעים לי בשיער, זה כיף לי. ממש. איזו עוגה מהממת. אין חגיגה.
8 ו-9 ותספיל לשנה הבאה. 3 days later. היי אוש, אנחנו 3 ימים אחרי, והיום יום ראשון. השעה עכשיו 3:43. אני חייבת להתחיל להתארגן. בגלל שזה הוולוג האחרון לפני הוולוגמס, אמרתי, רגע, אבל היום אני הולכת לפסטיגל, אני כאילו חייבת להראות לכם את הרגע האיקוני הזה. נראה לי הפעם האחרונה שהייתי בפסטיגל פיזית, כאילו ממש בקהל, ולא כאילו ראיתי את הפסטיגל דרך מסך, כשהייתי בת 15, בשנת 2008. קונג פו פסטיגל. והשנה גם אחד החברים שלי מופיע בפסטיגל, עידן תלם, אין דה גיים, למי שמכיר, כאילו, נראה לי כולם מכירים. אז סוף סוף אני ארגיש שוב מה שהרגשתי אז כשהייתי ילדה. אני ממש מתרגשת גם לפגוש מלא מכם. אז אני הולכת עם החבורה הקבועה שלי, של החברות, שאני תמיד יוצאת איתן בסופשים. ומה שהכי מטורף זה שהפסטיגל, כאילו היחס שלהם, ראה את הוולוג שלי מוולוגמס 2020, שעשיתי פסטיגל לעצמי בבית. והם ממש אהבו את הוולוג הזה, וכאילו לא פרסומת, לא כלום, והם פשוט הזמינו אותי לפרימיירה של הפסטיגל. היום זה כאילו ההופעה הראשונה. אגב, גדל לי חבר חדש מקסים. מה, אני אשים עליו קונסילר? כן, יאללה, למה לא? בכל מקרה, בכרטיס היה רשום שזה חזרה גנרלית, המופע הפותח. וואלה, אני מרגישה מה זה כבוד. אני בחיים לא הייתי מאמינה שהם היו מזמינים אותי לבוא לראות את ההופעה. האמת שכל מי שמופיע בפסטיגל השנה אני ממש שאוהבת, על חלק אפילו גדלתי. הולכת לראות את אנה זק ומשתמשת במוצרי אנה זק. ואני מבקשת מכל התגובות של מה זה לא לגילך, לא נכון, פסטיגל זה לכל גיל. I'm so excited and I can't deny it. אפרופו ולוגמס, כבר יש לי מלא דברים מגניבים שאני רוצה לעשות לכם בוולוגמס הזה. בוא נגיד הפתיחים, תקשיבו, אימאלה ואבאלה. ורציתי לשאול אתכם אם יש לכם בקשות של דברים שהייתם רוצים שאני אעשה בוולוגמס הזה. אם יש לכם רעיון לאיזושהי פינה או לאיזשהו ולוג שתרצו שאני אצלם לכם, תגידו לי בתגובות. אני אבחר מלא דברים שרשמתם ואני אעשה חלק מהם. אתם רוצים שהוולוגים יהיו ארוכים, כאילו משהו כמו 15-20 דקות, או שהם יהיו קצרים, משהו כמו נגיד 10-15 דקות. אז מהשני בדצמבר אנחנו מתחילים את הוולוגמס. בראשון לדצמבר אני מתחילה לצלם, בשני עולה הוולוג הראשון. אני משערת שזה יעלה בשעה 14:00 כמו תמיד. כן, אני מתרגשת. זמן להחליף בגדים, כמה זמן שלא עשיתי את הקפיצה הזאת, 3-4 ו... טן טדן! גבירותיי ורבותיי, הדבר האהוב על כולנו. שימי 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 יו. מדהים, משגע. מרנין חושים. הגענו. יאללה, בוא ניכנס. וואי וואי, איזה תור. תגידו וואי, איזה תור. וואי. יש לנו כאן רקדן ראשי שמבדר אותנו בזמן שאנחנו מחכים לתור. נכנסנו. הנה גם כאן יש מרץ'. תגידו וואי לבלוג. נכנסים לאולם. ההתרגשות בשיאה. וואי, הקדמנו. וואו, בוא נה, האולם הזה ענק, אימאלה. מה קורה? תגידו היי, תן כיף. קיבלנו את הצמידים של הפסטיגל על פסטיגל. פורטל מעניקה לי את הפרס הגדול. עכשיו אני חלק מהסקווד. יולי! היי, מה קורה? אנחנו בשורה 2. אורטל כאן. היי. נויה כאן. היי. כולם עכשיו באים, מתיישבים. איזה שוק, אנחנו התבדל מכאן ועצם מאחורי מחרות. כן. כל ההופעה נהיה ביחד. מי אתן הכי מתרגשות לפגוש היום? אליאנה. אליאנה תדר, וואי, אני חולה עליה. ממי אתן הכי מתרגשות בפסטיגל? סנדרה. וואו, יפה. עושה כאן שיחות וידאו עם חברות. מתחילים! הוא כל הילדות של כולנו. ואני רק רוצה להגיד לכם ששמענו שאתם קהל ורוד אנרגטי. וואו וואו, תראו כמה אנשים. אימא ל... הלב דופק חזק. אני מתרגשת עליכם. כן? די, איזה מתוקה. אומייגאד! גבירותיי ורבותיי, מולים במקום. הסרט שלי לא היה שם. יופי. 4, 1, גו! הופה! איזה מהממת, אימא ל... וואי, איזה רקדניות מהממות. זה רקדנים. יואו, וואלה, שיחק! על האגם!
יש את המלכות. איזה מגניב זה. עומר חזה. על העומר! שחר סור. פוי הילדה רע של טיקטוק! על העידן תלם! וואו! איזה מטורפת! וואי, זה אחד היפים. על העומר בצד שלנו! קשור האלופים. מי אתם? מי אנחנו? ראית מה שואל מי אנחנו? בוא נחשוב ביחד מי אנחנו. יש לנו עגלת פופקורן. חרבות של עדן חזון. חוברות צביעה של הפסטיגל. אז בואי נחשוב ביחד, מידרך, מי אנחנו? אה, אתם עובדים של הפסטיגל. לא, אני אגם בוקבוק בדור אנזק. אם את רוצה פופקורן חמודה, זה יעלה לך 7 שקלים. מה? פופקורן ב-7 שקלים? באמת? סקופ חדש, ירידת מחירים דרמטית במזנון הפסטיגל. גביע של פופקורן ב-7 שקלים בלבד. סליחה. אני לא רוצה להיות הפארטי קופר, אבל פופקו אחד 7 שקלים. הגביע הוא 700. וואו. זה הנחת, זה הנחת כרגע. רוצה? לא, הבנתי, בסדר גמור. תגידו, אתם ראיתם אולי את אליאנה תידר? אם ראינו את אליאנה, אתה תראה מה היא שואלת אותי. מה זה, היא גרה פה, מה זה? מרוב שיבו היא כבר צילמה את הסרט של הפסטיגל של שנה הבאה. מה זה, אנחנו יודעים בכל רגע נתון איפה נמצאת אליאנה תידר. נפלא? אז איפה היא? אין לנו מושג. אבל אם תחכי פה, אם תגיע, כי היא תכף הולכת להציג את הראיות של הפסטיגל השנה למפיקת העל סנדרה סקולדאו, אז תישארי פה והיא תכף תבוא. על הסנדרה, אחת והיחידה. עם חנוך בשלב הזה, היה לנו כבר פוסטר מארז ו-30 טון חרבות עדן חסון. כן, אליאנה, יש כבר רעיונות? מלא. וואי, שרה כל כך יפה. וואי, תזכרו אותה. וואו. היה כבר. יש לי. נערה חשמלית. היה כבר. יואו! אומייגאד, אליאנה תדר שרה נערה חשמלית, חברים. יום נוסטלגיה של החיים. נערה חשמלית. בתוך עולם מוזר אני כאן לתמיד. וואי, יש לי רעיון אדיר. היה כבר. יש לך את עוזרת הבמאי שלך, בת אל. נכון, האל. אל תדאגי, את תמצאי את הרעיון הנכון. יואו, סוצינה, אני בהלם, זה איקוני. מי בא להרס פסטיגל? מי בא להרוס מפעל חיים של ילדים בחנוכה? סינה! מי זאת על הבוקר עם אולוג של הביוקר? אנסק! סינה היא הרעה. מה אתה עוזב אותה? שלישיית מה קשור, קוראים אותי. יעל, מיכל וזינה. היי, אני. כן, אתם לא תמשיכו אותנו. אומייגאד, אני לא עברתי. אבן חתון על הבעלך! טוב טוב! יאללה, שיציע לך! כפרה עליו, איזה חתיך. לא, אני מתה. אין סופויה. היא מחכה שתסיע לה, עדן. היא שלך, היא רוצה אותך. בואי נצעק לי רבקה. עוד מעט הוא יסתכל עלייך והוא יגיד, אומייגאד, זאת האחת. זאת האחת. אותה אני רוצה. הנה, הוא מסתכל עלייך, קבלי, קבלי, קבלי. הוא משחק אותה קשה להשגה. הנה, הנה, הוא מתקרב, הוא מתקרב. יש לך, איך זה נקרא, העיגול הזה מעל הראש? בגלל, עוגיית הבאדים. יו, אני מטורף עליך, אני מעריץ בתור בראש של יוסי ושל מאמה שאני לא משקר. בא לי לנשק אותך באף. אין, אני גמור עלייך. המלכה של השושנים, הזמרת הכי מוכשרת בארץ, ותמיד שומרת על צניעות עם אוברול
מוזר של 30 שקל. לא מטומטם, זה לא עדן בן זקן. אז מי זאת? עדן פינס. איזה צנוע הוא. איזה חמוד, ממש חמוד. נויה מאוהבת בו, היא פשוט מחייכת כל ההופעה. זינה, בואי, אומייגאד, היא באה לקהל. אומייגאד, אומייגאד, בואי לפה, בואי לפה. חיים שלנו, כפרה. אנה זק, כל כך יפה ומוכשרת. שחר סול, איזה סטייל. אני מרוצה. כדי להראות סופית את הפסטיגל, בואו נראה מה אליאנה וליריה. איך מה לכוכבים שלה. אוי, הם רוצים להרוס את הפסטיגל. טושים, שלוף! עדן חסון כל כך מוכשר. לא כל כך מוכשר. שחר סול, כל כך סטייל. לא כל כך סטייל. אל תסתכלי בבקשה על השולחן הזה, זה סודי, זה מה שאליאנה כתבה על הכוכבים שלה. אנחנו צדקנו. לא להסתכל על השולחן, זה מה שאליאנה כתבה על הכוכבים. אבל אנחנו צדקנו. בסדר. מי ישמע מה כבר אליאנה תידר יכולה לכתוב על האומנים שלה? אם כן, סקנדל בפסטיגל. למה פרשו כל כוכבי הפסטיגל? אומייגאד. והאם זה קשור למה שכתבה עליהם אליאנה? סליחה אליאנה, אבל יכול פשוט להגיד מראש מה את חושבת. גם אני ממש לא חושבת ככה. יש פה טעות ענקית. כן אליאנה, אם חושבת שאני לא כל כך מוכשרת, יכולת פשוט להגיד. אנה, זה לא אני כתבתי. מישהו פה נזכר קצת מאוחר. וואי, זה לא אני. רגע, עומר, רגע. אליאנה, תדעי לך שאני אמור עליך. אנחנו עושים ביחד פריסטייל פסטיגל, בן אדם. עומר, זה לא אני. וואלה, חבר'ה, אם ככה מדברים עלינו... על העידן. אוקיי, תקשיבו לכולכם עכשיו. ברור לכם שלא אני כתבתי את הדברים האלה, נכון? אתם הרי מכירים אותי שאני? עומר, עומר, זה לא אני כתבתי. מצאתי את התלבושת של רנדה, כאילו מפסטיגל. אומייגאד, נכון. וואי, הוא ממש מזכיר את רן דנקר ככה. אז חשבתי, למה שלא נעשה מופע נוסטלגי כזה מכל הלעיתים של הפסטיגל? נגיד פנטזיה? נו, תקשיבו אותם, באמת, אתם הכי חמודים בעולם, אבל לא נראה לי שזה יעזור עכשיו. לא. אולי זה פשוט היה גדול עליי מההתחלה. לא, אליאנה, לא. אה, זה כל הפסטיגלים שהיו. לא, אני לא מאמינה. הפסקת חשמל? זהו, שזה לא נראה כמו הפסקת חשמל. אל תסתירו לי. אומייגאד, אומייגאד, אומייגאד! אימא! פסטיגל פנטזיה! אומייגאד! מה? איזה יפה זה. פנטזיה. עם הבגדים של פנטזיה. אנחנו בממלכת פנטזיה מפסטיגל פנטזיה. רק היום פרסות של הנסיך הומרוס והנסיכה אנה לכבוד החתונה הגדולה. איזה חתונה? אומייגאד, הפסלים קמו לתחייה. וואו, אומייגאד, תראי למעלה. אימא לזה, וואי איזה גמישה. לא כל כך מהר. אימא'לה. אימא'לה. אינני אינך, יקרה. אני אינדה גיי מרוץ. שומר הארמון. אינדה גיי מרוץ. למלכה. איש השאלה. אז כנראה שאתה מוסרי פרש. לא מאמין. יש לכם הזמנה? לא, אין לנו הזמנה. אין לכם הזמנה. טוב, אם ככה, נראה שתצטרכו לעבור את כלום, ההימלטות! תהנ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 
שלוש חברות, שלוש חברות! אתה לא מכיר? שלוש חברות, לא תמיד נצלרות. שאלה אחרונה, על פי הימנון ממלכת פנטזיה, השלימו את השיר הבא. מעבר לשמש בקצה הימים, שוכנת לארץ, בין עננים, עם מזג אוויר חמים, או ממלכת קסמים. ממלכת קסמים. התשובה היא ג' ממלכת קסמים. אתם הצלחתם במשימה ולכן תוכלו להיכנס לארמון המלכה ולהמשך דרככם אני רוצה להעניק לכם את הדבר הבא. וואו, זהו מורה הדרך. בבקשה וברכות. יש שם תאורה בפנים. מלכת הקור. אנה זק ועומר חזן מתחתנים כאילו? לא, מה הקשר? אז עם מי מתחתנת? אני עם עומר חזן.
וואי, איזה יפה היא כלוחמת. אני רוצה שמלה כזאת של סמורים. וואי, ממש. וואו, איזה יפים הם. אלם, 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 אנה ועומר מתחתנים. אני הנסיך הומרוס. לוקח אותך הנסיכה אנה. לוקח אותך הנסיכה דיאנה. היא בבת. הנסיכה אילנה. הנסיכה בנה. מה? אני מצטערת. אני לא הולכת לעשות את זה. אלא, איזה מלכה. אגב, אני לא מתחתנת איתי בזה סופית. מה את אומרת, פרינצסה? מה ששמעת? אני לא מתחתנת איתו, ולא מתחתנת בכלל. אני צעירה מדי. רק היא המלכה, ואת זקוקה למלך. מי אמר? מי אמר שנסיכות צריכות להתחתן בגיל 18? אני אהיה הראשונה שמתחתנת מתי שבא לה, עם מי שבא לה. אם בכלל. זה מה שאת חושבת. תקלעי באגף הצפוני של הארמון עד שתסכימי להתחתן. אמא, את לא יכולה לעשות את זה! לא! מי אתם? אנחנו באנו להופיע בחתונה של הנסיכה אנה ברקתי. אז תופיעו! הוא דומה לרן דנקר. חכי רגע, אני יכול להסביר? חכי! היא מלא! שמאלה, אומייגאד, אומייגאד! אומייגאד! אני לא באמת שומע! זאת אש אמיתית, אני ממש מרגישה את החום יוצא. בפעם האחרונה, מי אתה ומאיזו ממלכה נשלחת? תקשיבי, אני לא לוחם ואני לא משום ממלכה, אני שחקן! הגענו לכאן דרך הפוסטר? האמת היא שכל זה לא משנה עכשיו כי... אני מסתכל לך בעיניים ואת פשוט... אופה, הוא התאהב בה. פשוט הבת הכי יפה שראיתי. תתנשקו! ניסיון יפה! צמיד הכוח? איך שמתם אותך על צמיד הכוח? יש לי הרגשה שלא נתפגש. לוחמת. מה עליי לעשות? בואי! הוא ממש היה לה מסגר אותה. כן. היי, הנה הם. גיבורי ממלכה היסטורי, מלכת הקור הקודמת וה... הנה, דה גיימוס! כבר הספקתם לשמוע. דה גיימוס. גיבורי הדרך. אופה, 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 וואו, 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 מה קורה פה? וואו! אומייגאד, הדגלים גאוניים. מלא זינה, תראו. אבל יהיה זינה של פסטיגל! אוי, זה גאוני! אימא לזה פיפי! בא לי דגל כזה בבית. זינה! זינה המלכה של החיים שלנו. בגללך אני לא מצליחה לעשות פסטיגל? עלו על זה שזינה ירה. את יכולה להרוס את כל הטרנינגים האלה שלך, כי אני אהפוך פה את העולם ואני אצליח לעשות פסטיגל. זינה של פסטיגל ממש לא יהיה פה. זה אומר רק דבר אחד, מלחמה. אוי, לא. זינה פותחת במלחמה נגד אליאנה. מצאתם את הנסיכה? לא מלכתי, אבל הפולשים השאירו אחריהם כלי נשק מסתורי. אומייגאד, סקאיה היא פסטיגל. הנסיכה אנה נחטפה לממלכת פסטיגל. אחינו את הצבא וגם את הדרקונים. אומייגאד. נראה לי יש שם בן אדם אחד בפנים. זה פסיכי. וואי, זה נראה מה זה חם בפנים. אנחנו עכשיו בהפסקה של 20 דקות. למה מלבד אתה רואה לי כפנתרה כפול? לא נו. כפנתרה כפול, בבקשה. לא בסדר. זה יפה מאוד. בשביל מי הגעתם לפסטיגל? באמת, לא בשבילי. בשביל אינדה גיים? עדן חסון? אינדה גיים, אוהבים אותך. יופי, אני אראה לו את זה. מי הכי מרגש אתכן מהפסטיגל? עידן. עידן גם? וואו, כולם אוהבים את עידן. מי את? עדן חסון. כל הבנות עדן. אחד מכם יעלה אליי לבמה לשחק משחקון גדול. וואו.
הנה הפח הכתום של המחזור. תמחזרו, זה חשוב. עידן העלה ילד לבמה. הגשמת חלום לעלות על הבמה של הפסטיגל. כאילו בתור ילדה, אם היו מעלים אותי, הייתי מתעלפת. היית רוצה לשיר בפסטיגל, נכון? נשאר המדהים. הביאו לתומר משימה, אם הוא מצליח אותה, הוא מקבל פרס. הלאה, הלאה, הוא מצליח, הוא מצליח, קדימה, למחזר! 2-1! הלאה, הוא ניצח! חשבתי על הרבה כיוונים, אבל אני לא יודעת איך נספיק בטל. נזבזנו המון זמן במלאכת פנטזיה. אליאלה, פוקוס. אנא, תיזהרי, זה נראה לי מקום מאוד מסוכן. תראי, פסטיגל. אנחנו בממלכת פסטיגל, אל תגיעי בדבר. וינה, וינה, אני לא מבין למה פתחנו את הקבוצה הרשעים ונהנים. את מנהלת הקבוצה ואת לא נמצאת. אני רואה שאת נמצאת בקבוצה ולא עונה. תגיד לי, חבר שלי אבי, מה אני עושה כדי לדבר עם וינה? תשלח לה אמוג'י של קקי מחייך. אני חושב שלא תהיה הזדמנות מצוינת לבדוק את אומץ ליבו של המלך העתידי שלנו. הנה הוא, מגיע ממש עכשיו. אני רואה שאתם יוצאים לממלכת פסטיגל, שהאלילים יהיו בעזרתכם. רק אל תשכחו להביא לי מהדיוטי בצי קינדרוס. זה עושה לי טוב לאור הפנים, ממש עושה אותו זוהר. כבר שנים שאני רוצה להתפטר, אבל איפה? איפה נמצא מישהי שהיא רשאית לפחות כמוני? רבירן דנקר? מה קרה לסרט חמור? רגע, גם את הגעת כאן דרך הציור שבארון? זו באמת את? ודרך אגב, קוראים לי אברהם. אברהם? מה, עכשיו אתה לא עונה לצמיד הכוח? מה עם המלכת פסטיגל מסוגל איזו? חכי רגע, פסטיגל זו לא ממלכה, זה מופע. ממש חמודה, את יודעת? אופה! להפסיקתי לחשוב עלייך, מאז שנפגשנו. האמת שגם אני. בר ברימר מקנא. וואו, מפחיד! אם הוא נופל, הוא אפילו לא קשור. סליחה, אברהם דנקר, אברהם, תקשיב, זה לא ילך, אתה מפה, אני משם, אני פשוט צריכה למצוא את השיחה, אני מצטערת. מה? רגע, חכי! יואו! אבל סליחה! מה זה? אני לא מאמינה, מה את עושה פה? נראה לי מנסה עכשיו, אנחנו הולכים אותו להתחבא איתו. די! לא נכון, תקשיבי, אני הייתי בחתונה שלך, זה היה מרהיב! רגע, בנות! אתם לא מבינים את זה? זאת הנסיכה? מה? את עברת אחרי? כן. מעולה. פה את לא חייבת להתחתן אם את לא רוצה. ואת לא צריכה לעשות משהו רק אם מישהו אחר רוצה. תקשיבי, פה את אישה חזקה שיודעת מה היא רוצה ולא תיתן לאף אחד להגיד לה מה לעשות. הצבנת אותי. אולי בממלכה שלך חוששים לומר לך את האמת, אבל פה זאת המציאות, זאת לא פנטזיה. אז כדאי לך מאוד לרדת קצת אל העם. ובעיקר, למצוא לעצמך תחביבים אחרים חוץ מעצמך. עכשיו זו זיעתה מהדרך. מה עוזר שאני הבן אדם הכי יפה בעולם אם אף אחד לא אוהב אותי? זה בסדר, אבא. את רואה בדמות אח. לא, אנחנו מדברים פה ככה. תודה לך, אישה נפלאה. בטל. בת של אל. לא הצלחתי. צריך גם לדעת מתי לשחרר. את רוצה לעשות זינה של פסטיגל? לכי על זה. ואתם שניכם. מה אנחנו עושים? כל כך הרבה שנים אנחנו עובדים ביחד בפסטיגל, ממנה לא היו לי ציפיות, אבל אתם, מאז שאני כזאת קטנה, אתם מכירים אותי. ככה הלכתם איתם מאחורי הגב שלי? אליאנה, אל תלכי, אליאנה. מה זה? נקרע לי הלב. הגיע הזמן שניקח את עצמנו לידיים, אבי. נפסיק להיות רודפי בצע, ונחזור ללב שלנו, לנשמה שלנו, לאליאנה ולפסטיגל. ידעתי שתחזרו אליי. יש. ואת... אישה רעה. מה נאחל לך? רק דברים טובים. שתצא לך ציפורן חודרנית באף אישה. שיצאו לך כלים בשערות של הגדות אישה. חבר'ה, אני לא צריך. לא, תראה לנו לפרוק, תראה לך. שתירק עלייך על פקה. שתדרוף אותך נמלת אש. שיצא לך קוק עם הפתעה.
הילדה הקטנה שאמרו לה אז מה? עומדת כאן היום במרכז הבמה הכיאוגרפית של הפסטיגל. את אגדת ספורט זינה. וואו! מעניקה לה את המדליה שלה. סליחה שהייתי שם, אני אוהבת אותה. את הבן היית של הפסטיגל. זינה, אני ממש שמחה שאת ככה איתנו, אבל זה לא ממש משנה כי אין לי שום רעיון. אבל יש רעיון. כל מה שקרה לנו. בימאית צעירה שמקבלת לבנות הפסטיגל, והכל מסתבך לה. כן, והם החברים הבוקים שלה. היא עוברת דרך הפוסטר לממלכה שבה בעצם מחכה לה סיפור שהיא חיפשה כל הזמן. פסטיגל, פסטיגל, אתם גאונים! אוי, רגע, אבל עדיין אין לי לא את הנזק ולא את הגן ברוכבות. מי יכול לגלם את הנסיכה והלוחמת שלה? זהו, שאני חושב שיש לי פתרון לבעיה הזאת. למה? מה? אתה לא אומר לי, זה לי, אז מה, רק חסר לנו נסיך? אז זהו, שגם את זה יש. היי, חברים! בפסטיגל הראשון שלה, שלשום הגיבור הופיע. או שבת באנו בשבילה גם כן, זאת נראות אחת. פגשתי שוב את התאומה שלי, ומקודם מישהי שאלה אותה אם היא קשורה אליי. די, זה קורה לי כל הזמן, אין פעם שלא אומרים לי שאני דומה לך, זה כבוד גדול. כנראה שיש לנו קשר דם. קודם היה כאן עמוס, עכשיו ריק. זהו, יאללה, let's go. פוסטרים, יו. בואי, נויה, אני אקנה לך פוסטר של עדן. אנחנו רעבות בקטע מפחיד, באנו לאכול מקדונלדס. השטג לא ממומן, חשקים של השעה 10 בלילה. אין רעבה ממני. וואלה, הפסטיגל היה מדהים. אגב, המסרים שם גם היו מדהימים, באמת. מסרים של כוח נשי והעצמה, תאמין בעצמך. אנחנו כאן נסיים את הוולוג. אם הגעתם עד לכאן, תגיבו. פסטיגל 2022? יס! שיהיה לכם יום נפלא ואל תשכחו. לחיים! יפה! ביי!